נתחיל שיר השירים היום, אנחנו עדיין בפרק א', הגענו עד שהמלך במסיבו נרדי נתן ריחו. הפסוק הזה פסוק מאוד חשוב, זה מדבר רחמנא ליצלן על חטא העגל. מרש"י, מה היה? עד שהמלך במסיבו. אנחנו זכינו לקבל יציאת מצרים, ביזת הים, שאלנו כלים ממצרים ולא היינו צריכים להחזיר אותם. עוד שהיה משה ברקיע לקבל את השני לוחות הבנים ואת התורה והמצוות, קמו ראשי הדור. אתה גומר ראשי הדור, חז"ל אמרו לנו שזה היה ערב רב, עשו עגל זהב, כן, או, הוא אומר את זה, ערב רב שביניהם, וקלקלו מעשיהם ויצא מזה שם רע בעולם, ושקודם היה ריח טוב, עכשיו ריח רע. הרדיע אחרו, אומר רש"י, חילוף להביש, בעוד שהשכינה בסיני קלקלתי בעגל. לשון חיבה כתב הכתוב, נתן לחור ולא כתב הביש והסריע, לפי שדיבר הכתוב בלשון נקייה. לשון חיבה, נסתיר את הגנאי של ישראל. אנחנו צריכים לחשוב קצת מה קרה כאן. משה רבינו עלה לשמיים לקבל את התורה. איך נפלנו מיגר רמה, מגילה רזה לבניי שמשתמשים במלאכי השרת לעגל? אז התשובה היא, יש ערב רב. ערב רב יצאו איתנו, לא תוקנו, אם לא תיקנו אותם, אז הם קלקלו אותנו. אם יש רע בעולם, אז זו סכנה שהטוב יושפע מהם. זה נוגע לנו היום, מלחמה קשה עם האינטרנט, עם כל מה שזה נכנס בתוכנו, כיוון שאני מרגיש כי אנחנו לא מנסים לתקן את העולם. אנחנו לא משנים את העולם, לא, אנחנו נמצאים כל הזמן במחשבה איך רק לשמור על עצמנו, זה חשוב מאוד. אנחנו צריכים לדעת, לשמור על עצמנו בלי שנשנה את הגרה בעולם, לכן כזה. שולחים סיר ומשתלך לזלזל. לומר לנו שמה שנכנסת את האדם לפנים ופנים זה לא יגן עליך אם כל מה שזה נמצא בעולם. אנחנו סובלים היום מכללת האינטרנט בגלל שלא נלחמנו נגד התועבה שבחוץ. בארץ ישראל מחללים את השם על ידי הפגנות תועבה. וצריך לחשוב, יש ערב רב, אז אנחנו, יש לנו עגל. אמנם פה אנחנו רק מקוננים על עצמנו עד שהמלך במסיבו נרדי נתן ריחו. לא מאשימים את הערב רב, אבל זה חשבון נפש כאן צריכים לעשות. אם לא מתקנים את הרע, אז מה שאנחנו יודעים שיש תפוח עקום, אני יכול להרכיב את כל התפוחים. מה עשינו? בגולה הייתה שיטה של החתם סופר, איבודנו, אוויר שאיבודנו, עשו קהילות נפרדות, נפרדו מהם, אבל האוויר שלפחות חשב איך לתקן את העולם, במידת מה, ועבד. אני מרגיש כאן שזה אחד הנושאים החשובים ביותר שצריכים ללמוד אותם, חטא העגל. איך הגיע חטא העגל? עוד, אפשר לראות את זה עוד יותר אולי בשורשים היותר הרחוקים. אברהם אבינו התייאש מלתקן את סדום, לכן כשהוא
ניצח את הדלת המלאכים, יכול היה לקחת את אנשי סדום, כמו שאמר לו מלך סדום, תן לי את הנפש ורכוש כך לך. הרב אבינו הסכים איתו, נתן לו את הנפש, כמה נתן לו את הרכוש, זה לא חשוב לנו הנושא עכשיו של הרכוש, אבל למה הסכים לתת לו את הרכוש? אז אנחנו אומרים שלא קירב, לא הכניס אנשים תחת כפי השינה, אחרי גלים אל המצרים, הוצאנו איתם אל הרב רב, תיקון, הנה, אנחנו כאילו מתקנים את המצרים, אבל לא תיקנו אותם נכון, אלא רק הוצאנו אותם במצרים, אז הם הזיקו לנו. אז עוד פעם נגיד, בוא נבדל. ראינו, הרב רב רק הזיקו לנו, זה לא מדויק. הרצינו את הערב רב, אבל כנראה לא תיקנו, לא חשבנו איך לתקן אותו, לא נתנו לו את השינוי המתאים, הוא רק יצא איתנו, נלווה איתנו, כשנלווה איתנו, לבד זה לא טוב, הוא מזיק לנו. אז זהו, בקשר לזה, זה גם נוגע לפרה אדומה, פרשת השבוע חוקת, זאת חוקת התורה. צריך לזכור את זה, מה שם אחד הדברים החשובים ששלמה המלך אמר איך קמה והרחקה ממני, איך זה מתאר את פנים תמי תורים. לא שאנחנו יכולים להתחכם מעבר לחוכמתו של שלמה חלילה, אלא בכל זאת אנחנו מרגישים שכאן יש משהו פשוט מאוד גם כן. זה בא לומר, על פי דברי החתם סופר, החתם סופר אמר שאברהם אבינו יכול היה להיות יותר צדיק, ומילא היה נוכח להיות מלאך כמו חנוך שעלה לשמיים. אברהם לא רצה להיות מלאך, כי אז הוא לא יכול להשפיע לטובה על העולם. זה יותר חשוב. צריך לרתם ברוך להיות בשביל הקדוש ברוך הוא, בשביל תורת הכלל. זו הנקודה ש... מני מתארת את התנאים, פרה אדומה ומתארת תמה את התורים, מרמזת לבן אדם, כדאי לך לרדת מדרגה מסוימת כדי להרים איתך הרבה אחרים. לא עבר, חלילה לא עבירה לעשות, עבירה נשמע עד היום, כך אומר הגמרא, שאחרי שמתן תורה ניתנה, אין אפשר להגיד עבירה נשמע שאני רוצה לעשות, להרוויח. לא בשביל הקדוש ברוך הוא. צרור אמור דודי לי, בן שדי אלים. התיקון היה המשכן. אומר הספורנו, לפני ערכת העגל, יכולנו להיות קשורים עם הקדוש ברוך הוא בכל מקום, הרגשנו את הקשר ישיר בכל מקום. אחרי שרצינו את המתווך בינינו לבין הקדוש ברוך הוא את העגל רחמן הליצלן, כבר איבדנו את הקשר הרציף וישיר, אלא צריך כבר מקום שפה אנחנו נרגיש את זה, זה המשכן, זה התיקון, אבל זה גם כן עם ירידה מסוימת של הקשר, הדוק שהיה לנו קודם. רש"י אומר ככה, צרור אמר דודי נעשה לי כיווי שיש את צרור אמר בחיקו ואמר לו, נכון. אם איבדתם את המעלה, נתן לכם מעלה אחרת. רש"י אומר כאן חידוש גדול. יש לך צרור עמו בחכו, אמר לי, הרי לך צרור זה שיתן ריח טוב מן הראשון שאיבדת. למה זה יותר טוב? החזרה? לא, יותר טוב, בוא נבדוק מה הכוונה. יותר טוב מן הראשון שאיבדת, ככה הקדוש ברוך הוא נתרצה לישראל על מסע העגל, ומצא להם כפרה לעוונה, ומאת יהודה משכן. כמו זה המשכן, אנחנו אומרים, זאת אומרת, רש"י כנראה אומר שקיבלנו משכן, זה יותר מה שהיה לנו בני המשכן. אף פעם שלחברה לפי הספורנו זה ההפך, אבל כנראה, בעלת המשכן ניקור כבר לפי רש"י יותר גדולה. זה מעניין, זה מזכיר לנו כאן את דברי העמק דבר. העמק דבר מביא את אבן עזרא שמתווכח עם הגאון, מסתום איזה רב אבסד גאון, שמפרש שהלכות השניות היו יותר חשובות מהראשונות. הוא שואל איך זה ייתכן, השאלות הראשונות היה הכתב מהקדוש ברוך הוא לבדוק בשביל הקדוש הזה, מהקדוש ברוך הוא ניסי. השני היה כבר מוצר חצה בזה, לא, אז הוא מביא שם באמת מעלת הלוח השני היא הייתה מבחינה זאת שאנחנו יותר קשורים לחידושי התורה, יותר חלק שלנו מחובר, אולי גם פה המשכן שאנחנו עשינו אותו,
יוצר את החיבור יותר חזק מה שאדם באופן פרטי מתקשר לבורא עולם, לקח סידור ומתפלל. יותר מה שעכשיו, עכשיו ששרת את המשכן, זאת אומרת, המקדש ממשיכו, יש שם יותר קשר, יותר חזק. בין שדיילים. אף פעם שמעלתי פה אמר לי שכל שם, בין שדאי, בין שני בדי ארון. רש"י לומד שדאי זה שני בדי ארון. אבל אני חושב לא ככה לבד, אלא אני רוצה להוסיף משהו. זאת אומרת, מה שרש"י אמר כאן, זה נכון, אבל אני חושב שבא להוסיף משהו. בין בדי ארון, משם כאילו, אמנם הכל היה בין שני הקרובים, הכוונה ככה, הקדוש ברוך הוא שכן בין שני בדי הרש"י, אמר שני בדי ארון, בגלל שגמר ביומה, שזה בלט כשני דדי אישה להראות על החיבה שלנו, לכן מזכיר את בדי ארון. ואני חושב שכאן יש עוד נקודה, שדרך הארון, חז"ל אומרים גם כן, כי אחרי שחטאנו, בהתחלה אם לא חטאנו, היינו צריכים לקבל רק את זמרי יהושע. כיוון שחטאנו, קיבלנו את כל דברי הנביאים שיסבירו לנו את התורה. הכוונה שיטריך אותנו בעבודת השם. והכל בא מכוח הארון. זאת אומרת, המשכן יצר קשר של נבואי. זה הכוונה יותר. צור עמוד עודלי בשדה ילין. הנבואה באה מהארון. אז פה תוצר לנו בכל זאת קשר חזק עם הקדוש ברוך הוא. אשכול הכופר עודלי בקמי גדי. אשכול הכופר. המשל, זאת אומרת, יש כאן משחק מילים. הכופר הוא מלשון כפרה. יש בושם ששמו כופר כמו כפרים נרדים ועשוי כמין אשכולות. כרמי עין גדי, שם מקום ושם הוא מצוי. ראיתי באגדה שאותם כרמים עושים פירות ארבע וחמישה פעמים בשנה. דוגמה היא לכמה כפרות מכילות שמחר הקדוש ברוך הוא על כמה ניסיונות שניסו במדבר. וכרמי גדי, מה זה כרמי גדי המקום דווקא? הגדי, עגל, זה כמו עגל. או... כרמי גדי, אתה גם לומד שזה בזכות עקדת יצחק כרמי גדי, אמנם שם זה היה עין ועגל זה לא מתאים לילה, אבל אינך יפה רעייתי, אינך יפה, עינייך יונים. אומר רש"י, אני הייתי בושה וקלקוליי וריסקני וריצוי, צלחתי כדברייך ורעיית יפה, ויפה למה כי עינייך יונים. כלומר, קלה שעיניה כהורים כל גופה צרבדיקה, שעיניה נעים אין גופה צרבדיקה. אינני יודע לפרש את הכיפשותו עם העיניים, אלא בדרך כלל אנחנו מסבירים עיניים הכוונה המבט, לאן הכיוון. אם הכיוון הוא נכון, מסתכלת, שואפת להגיע למקום הנכון, אז אין צרבדיקה. זה מסמל על המעלה האמיתית של האדם. דוגמה אם אכלתי לך על עוונך ורעיית יפה ונעשה מנך יפה ונשמע. יפה במעשה אבות, יפה במעשה עיר, עינייך יונים וצדיקים.
היונים זה משהו נפלא, הקדוש ברוך הוא ברא את היונה, שהיא מטילה שני ביצים, אחד זכר, אחד נקבה, והם תמיד זוג צמוד. זה משהו מיוחד, הקשר של היונים, שזה... צדיקים יש בידך שדפקו בקיונה הזו שמכרת את בן זוגה ואינה מניחתו שידבק לאחר כך ויאספו אליי כל בני לוי ולא טוב בעגל ועוד יפה מלאכת המשכן מה אנחנו חוזרים ואומרים די אלא אלו, בכל זאת נקרא את התרגום פה, אני רואה. ואיפה היה במדבר, יין לניסוף. אומר, הולכים לקרמי בגדים, משם היו מביאים אשכולות ענבים, וסוחטים אותם, משם היו עושים ניסוף יין על המדבר. אם כי... נסתכל טוב בפרשת שלח, משמע כאילו שמצוות ניסוך היין החל רק עם כניסה לארץ, כי תבוא לארץ כתוב שם. כי שם באמת במדבר לא היה אפשרות לנסוך, כי לא היה ענבים. אחרי שקדוש ברוך הוא כילס אותנו, נח יפה רעייתי, נח יפה עינייך יונים, אז אנחנו אומרים, האמת היא שהמעלה העיקרי זה שאתה נותן לנו, אתה מעניק לנו, לא עייף משלנו, אלא אתה בחרת אותה בנו, אתה נותן לנו את המעלות. לא היופי שלי, אלא שלך, אתה הוא היפה, אתה יפה עד עדי הפנאים, אתה עברת על פשרה, ישרת שכינתך בתוכי, זה הכילוס של ירידת האש ואירון כאן, אף ארסינו רעננה, על ידי נעימותיך הנה רעננה ארסינו, ובנינו ונתנו. רעננה זאת אומרת הדור הצעיר, זה חשוב מאוד שכולם נקבצים אליך, זה מה, פה שנאמר, פה כתוב בנינו ונתנו, אבל פה כתוב תיקי לידה, זה לא בטוח קצירים. המשכן קרוי מיטה שנאמר הנה מטתו של שלמה וכן המקדש קרוי מיטה שנאמר ביאש חדר מיטות אשר בית השם למה? שמשם, מהכוח הזה, קרים ורבים עם ישראל תמונה כאילו הקדוש ברוך הוא שוכן בתוכנו ככה אני הייתי מפורש ארסינו רעננה טוב, אבל מה הוא מגדיר מה? קורות בתינו ארזים, רעיתנו ברושים. מה זה הכוונה? עכשיו מדברים על שבח של המשכן. רש"י, קורות בתינו ארזים, שבח המשכן הזה, רעיתנו. לא ידעתי אם לשון קרשים או לשון ברפים, אך ידעתי שבלשון משנה, היום רעיתים אנחנו קוראים לכלי הבית. ראיתי ביתו של אדם העידים בו, משם אנחנו לקחנו היום את הביטוי הישראלי לכלי הבית, שזה נקרא ראיתי, מכאן. רש"י אומר שזה לא חד משמעי מה זה. אז למשל מצודות ציון לומד, זה בניינים שבעליית הבתים, לשון מלך אסור ברעייתים, לשון שמה שזה מקום של זרימה. הנה בית המקדש כולו, שהכנת,
איזושהי פרחה, הוא אומר, היה בניין נפלא ומפואר. עכשיו, אני רוצה לומר ככה. אתה, אף שהקדוש ברוך הוא מקבל בתשובה, אבון עצמו לא נמחק. זו מעלה גדולה של בניין הבית. מכוח הקורבנות, ששם הקורבן היה מוחק לגמרי, מתחיל וחפר לחלוטין. הקורות אלה, אלה מה שמחזיקים את הבית, ואחר כך רצה רעיתים, הוא רוצה לומר, רש"י התלבט, אז הוא רוצה לומר באמת כמו שה... מה שלומד לשרים המכסים את הבית אלה לוחות קורות בתינו הרזים זה הקורות שמחזיקים את הבית ראיתנו זה הלוחות של ציפוי של הבית בתים אז אינני יודע מה הכוונה הקורות, אם בא בעל הדריש בעל הדרישנו הקורות זה החוזק העיקרי והלוחות הם ליופי, בקישות. שתי בחינות יש, שאחד זה בחינת... יש מצוות שחייבים כולם לקיים אותם, זה אולי בחינת קורות, כי זה השלד של היהודי. ויש מצוות שתלויות בזמן, תלויות במקרים, ואולי הרעיתים, שזה גם כן. ‫הצפון, למשל, מהקורות בתינו, ‫אלה חכמי הדורות, ‫שהם היסוד של הדור, ‫שהם מלמדים את הדור. ‫לכן הם ארזים, ‫קועים בחכמה אותו, ‫המצוות ראיתנו, התלמידים. ‫אני המון, אבצלת השרון, ‫המון הפשוט גם כן, ‫אבצלת השרון, שושנת העמקים. ‫הפור שסון הולך, כן, תגידו. ‫אפילו שאנחנו נמצאים בין חוכים, ‫פגיע הזמן לכל... ‫לכן ילך השם בקרבנו. ‫אני חבצלת השרון ‫שושנת העמקים. ‫השושנה, המגילים נגידו, ‫השושנה זה... אפשר היה לומר שושנה זה בכלל פרח. המילה שושנה כשל עצמה זה, היום אנחנו קוראים שושנה לרוזה. אחד מהשמות הקוראים לנרד. נרד זה קצת פחות חזק מהשושנה. נראה מה שראה שכאן מאחר. חבצלת היא השושנה. שושנת עמקים נועה משנת העמים, לפי שמתה ותמיד. שאין כוח החמה שולט שם. זה מבחינה פרקטית, אני יודע מה הוא מתכוון. לברים יותר קר, לקנים בארץ. נראה מישהו מרטבת, אין כוח. משפלה פה בדרך כלל יותר חמה שגרם, לא בתקופות החול. ‫בקופות השרב, אז דרך. ‫אולי ידוע מתכוון, אני יודע. ‫אומר כאן, ‫המצודה דוד, ‫אתה תשלח המראה ‫ומספר את בשבחה ‫כדי להתאהב בנפשו. ‫וכה תאמר, דומה אני אל הוורד ‫הגדל במקום דשן ושמן, היפה מאוד. ‫בנשו שנה גדלה בעמקים ‫העומדים מלאכותה, ‫היא בת ששת עלים ולא תשתנה. ‫תמיד אומרת, אני עומד ביופי ובלי השתנות. ‫אני תמיד נמצאת במצב של יהדות. ‫אפילו כשיש ירידה חלילה בדור, ‫תמיד נשארים צדיקים
וחלק חשוב בדור ששומר תמיד את התורה והמצוות, לא רוצה להגיד, יש עכשיו נראה, ככה לומד השמאלה, אני חבוצה את השנה שנת המקים, כשהשנה בנוכחי, ועכשיו, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני אומרת, אני, כשנה ישבה, אני אישה בין הכוחים, קראתי בין המונות. השנה בנוכחים. אומר רש"י, מה זה שהשנה בנוכחים? בגלל שבקוצים שמנקים אותה ותמיד עמדת בנויה ובנויותה. כן רעייתי בין הבנות, מפתות אותה לדוף אחריהם, לבנות מותה אחרי אלוהים אחרים, היא עמדת במולדתה. ששנה שבולטת בין הקוצים, אומר רש"י, לא בגלל שבולטת בין הקוצים, אלא שנשארת ששנה למרות הקוצים, לא בגלל להדגיש את ה... מעלה של הבולטת כולם, אלא זוהי מעלתה שהיא ניכרת כשעדיין שקוצצים אותה בכל מקום, פירוש של רש"י. כי ככה היה באמת כל ההיסטוריה. תמיד רצו אותנו, כל דבר רוצים להשמיד אותנו, אם פיזית, אם רוחנית, כל מיני דרכים, אם אותנו לעבוד אלילים, היוונים, רבים גדול על הגזרות. אנחנו עד אורך ההיסטוריה היום שרצו אינקוויזיציה יותר שרצה לשלף אותנו לנוצרים רחמנא ליצלן עד היום. היום לא עושים את זה בנשק ובכלל ופתחים ורבים, אלא עם כל מיני תיאוריות כזב, עם האבולוציה ושטויות אחרות. אז היא עומדת במונתה. אז אנחנו ממשיכים. כתפוח בעצי היער, כן דודי בן הבנים, בתינו חימדתי וישבתי פה יום כזה. מה זה תפוח? פשוט התפוח זה תפוח שאנחנו מכירים, כי זה הפרי הכי נפוץ בעולם, תפוח עץ. זה הפרי גם חשוב, יש לו גם ויטמינים וגם טעים. יש לו לפעמים גם ניחוח מסוים. כתפוח בעצי היער, מול עצי היער, הם עצי היער הם מלאים עלווה, ענפים, כל המקורות. כתפוח בעצי היער כדודי בין הבנים, ולא יחווה כמו נראה מה הכוונה. כתפוח, יער של תפוחים, כשהוא בגלל נסרק, הוא חביב מכולם, שפריו טוב, וטעם ובריח. ואין עדים לבנים. מי זה? ואין הבחורים. הדוגמה, מה הכוונה בא למטה לקחת הקדנו? אחרי בחורים, והלקוחות כולם, כל הצורות אחרות של עבודה רוחנית, אז אמר, צילור, לפי רב צילור חמדתי וישבתי, בידה שגדר, התפור הזה הכל ברוכים ממנו, אתה לא ישן תחתיו, אין לו צל, יש לו צל, אבל הוא קטן. כך הניחו את כל הרמות ברגע הזה, ובאתן תורר, אבל אני, בצילור חמדתי וישבתי. תראו לו, לכן, עניין לבית היין, אין מועד, ושם נתן לנו את הדין בקום. בתחילה של תורה, וזה מה שאנחנו מקווים לעתיד לבוא. יין המשומר בענביו, משיש לזה בראשית, והכל שהדברים הגנוזים בתורה יצופו רק מהשטע ויהיו קרים מאוד. לא אל מועד. עכשיו ניתנו פרטי הבירה של תורה. ומי אתה ראה לגלול על הים, מה זה, אומר רש"י? לגלול. מה שאומר, מה שלגלול זה הסמל של הקבוצה, איסוף, שמים, כתוב, סור נס ציונה. זה מסובב, מלקט סביבו את החיילים.
אז גם פה הוא רוצה ככה, דגלוי עליו, מה קבוצתי שדגל עליו, ואי עליי, עוד אין לי זוכר את אהבתו ודגלו. מה שקורה לנו, כן. הביאה לי את היין, במקום של חיבה, כן. אומר התרגום, הכניס אותי לבית המדרש של בסיני, ללמוד תורה מפי משה הסופר הגדול, ואת את המצוות קיבלתי אליי בחיבה, אמרתי כל אשר עושה השם, אני עושה משהו. סמכוני בעשישות, עבדוני בתפוחים כחולת אהבה ואני. מה הכוונה? וגם סמונות הרב ראשי ומדינות הרבים. מה היא אומרת? וראשי, אתה, סמכוני אתה כמידת החולים בעשישי הנביאים או בעשישות סולת נקייה. עבדוני שם בו את זה ובתים שוואי ותפוחים ושמה לריח טוב. כי חולה אני לאהבתו, כי צמאתי לפה בגלותו. פידר הרבלוני זה לשון מצא. שמאלו תחת לראשי במדבר ומינות הפילים. החיבה הייתה גדולה מאוד, קיצר לנו את האפשרות, את הדרכים שלא נצטרך להתלטל בדרך, לסבול במדבר, ואילו לא חתנו, הכל היה נראה אחרת. שמאלו תחת לראשי במינות הרבלוני, שני דברים. אם כי אני הייתי יכול להבין אחרת קצת, כי שמאל דוחה והיא מקרבת. שמאלו, הייתי אומר שאומנם הוא מייסר אותי, לא נותחת על הראשי, אבל ימינה מחפיני, שמאל דוחה, והיא מקרבת, זה עיקר. זה לא תחת הראשי. אני רגע, נסתכל את הגרע, מה זה כתוב כאן, סמודו. השמיים זה ימינה, זה סמוד. לי פסוק, ימיני טיפך השמיים וידי אז הארץ. כל לא ימין, דיבור ושמאל. השמאלו תרשי הדיבור מן הארץ, ומינו הכל תרקן מן השמיים, שתי בחינות, שהתורה ניתנה לנו, התורה שעוברת דרך הארץ, זה ישירות משמיים, כנראה זה מתכוון. כאשר בני ישראל הלכו במדבר, ענני הכבוד היו מסובבים אותם מארבע רוחות, כדי שלא ישלוט בהם עין הרע. אחד מלמעלה, כדי שלא ישלוט בהם השערה בחום, כלומר בגשם בעברם. אחד מלמטה, שהיה מנהיג אותם, כמו שישא האומן את היונק. אחד היה הולך לפניהם, הלך עם יד, שבע עננים היו כאן.
היה בודק להם למה, בגלל ש... ימינו את הרב קני, הכל בגלל התורה, שנקרא, מימינו ידעת למה. זה מה שאתם, אתה גרם, שם לב לנקודה, וירד השם על התורה, במקום אחר כתוב מן השמיים דיברתי בכם. אז רוצה לומר ככה, הכל היה מן השמיים, והדיבור יצא מן הארץ. יש שני דברים, הקדוש ברוך הוא דיבר איתנו בשני אופנים. מחלק שמיימי רוחני יותר גבוה וחלק יותר פרקטי. אולי זה כמו שהזוהר אומר, שהתורה ניתנה לנו בשפה אנושית. אבל חלילה לפרש את הדברים כפשוטם, כמי שלומד את הדברים, שבאים רק את הדברים האלה ולא את הסודות העמוקים והגדולים, חלילה טיפה חוכו, אפילו אומר זה אחר, חריף מאוד. אז הוא אומר, דאגה למץ, ולא תרד בראשי, זה מה שמינו את הרב קני. עכשיו, איזה אהבה אני מתאבעת שחליתי בחבטה, שיש שמאלו תחת לראשי, וגם שימינת רק פייני, זה אומר, העניין הולך על שמונת ימי המילואים, כי בשבעת הימים לא שרתה השכינה עדיין על ים השני שהקריב אהרון בעצמו. משה הוא מצד שמאל, שהוא לוי, עדיין לא שרתה השכינה. הוא אהרון, זה כהן בימין, לא תחת פייני, אז הגדיל אהבה מאוד שעדה שונה וכבר השמונה הייתה משכן. עכשיו פה אנחנו מגיעים לנושא מאוד חשוב, על השבועות. יש כמה שבועות, ואחד מהנושאים של השבועות שהשביע אותנו קדומה פה לא להגיע לארץ ישראל לפני הזמן, לא לצאת ממצרים לפני הזמן, מה שהיה לנו שם בני אפרים. הנושא הזה אנחנו נצטרך עוד לעבוד עליו בעזרת השם, אני יודע בפעמים הבאות. השבעתי אתכם, אני רואה את התרגום, רש"י לא מדבר, אז אני תרגום את הדבר הזה. לכן איתם נאמר משהו דבר לפני השם. תשלח מרגלים, כשהם שבו לרגל את הארץ, הוציאו שם רע לארץ, התעכבו 40 שנה במדבר. וכך משה אמר, אל תעלו לארץ לפני הזמן. למה? אם תלכו, תפולו כמו שקרה לאפרים שיצאו 30 שנה לפני כן. תמתינו בזמן, זה אחד. זאת אומרת, יש... כל מיני מקומות שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, אנחנו מוגבלים, חטאנו, לא רצינו לעלות לארץ ישראל, אז אנחנו לא מקבלים אותו עד שנהיה ראויים לגבי. אנחנו בבית שני, לא עלינו כולנו, אז נהיה איסור לפי דבר אחד, לעלות מבבל לארץ ישראל. היה צרת בלפור ולא עלינו, אז נהיה אחר כך. הספר הלבן, וכל הדברים הללו אנחנו נצטרך עוד קצת להכיל את הנושא של השבועות.